היי יו, טוב, הביקורת הזאת תהיה בשגנון צולה של סקאט הול, או שלא. בכל מקרה, HWZone, הום טיטר וכל אחד אחר שמעוניין, היום אני אעשה ביקורת על פלייון HD. אתם רואים כאן, רגע, אני אדליק האור. נפשלתי זה מאות פעמים בחטא ועונשו 2 לווי בראש האחרון, אז החלטתי לעשות כבר את הביקורת. אתם רואים כאן, זה הפלייון HD, זה הגודל החסית ליד. הדבר הזה הוא בעצם מה שנקרא סטרימר, אבל היום אני מעדיף לקרוא לו נגן מדיה, כי בעצם אפשר להכניס, ובשלי הכנסתי ארד דיסק, במקרה הזה 1 ג'יגה, 1 טרה. זה ארד דיסק רגיל אם אתם שואלים, בכל זאת דגם הזה. כאן אני אביא את זה קצת לאור, תראו את כל החיבורים. זה אופטיקל, הצהוב כאן, רגע. הצהוב כאן זה אופטיקל. סקוט שיקרה, לא שקוראים לזה, לא יודע. יש לכם כאן חיבור לרשת, אתם רוצים לחבר לאינטרנט או משהו, לרשת הביתית, יש לכם כאן. יש לכם כאן גם קומפוננט, ולמעלה יותר גם קומפוזיט. את הקומפוזיט אני מחבר בשביל לחבר את זה למערכת הזאת, כי אין לה HDMI. כמובן יש שם את ה-HDMI כאן, בעצם כל מה שצריך, פחות רגילים. כאן יש מעבר, זה קשה לראות אולי, יש כאן מעבר. כאן בצד, שתי USB, ועוד USB שלב מה שנקרא, שדרכו אתם יכולים להעביר את זה כמו הארד דיסק. אתם יכולים לקחת את זה, מקבל חשמל, לחבר למחשב ולהשתמש בארד דיסק ככה. ויש כאן גם, אם תראו, חריץ שקראתי של זיכרון. הצד השני, כאן יש לכם כפתור אחד עם הלוגו בצבע, ולמעלה יש AC Rain כתוב. הצד האחרון עם כלום, והפוך, זה מה שיש. כאן יש גם פתח להארד דיסק, דרכו יותר סימן. עכשיו אני רק אכבה את זה רגע. עכשיו כל העניין בזה, אתם יכולים לחבר כאן הארד דיסק, יכולים כרטיס עיקרון, דיסק און קי, זה תומך בהמון קבצים, המון קבצי שאונד, המון סוגי פורמטים של וידאו, תומך בתמונות, ויהיה קישוריות לאינטרנט, יש לו תחנות רדיו אינטרנט, אתם יכולים לגלוש לתחנות אינטרנט, יש עדכונים, יש כמה אתרים שפועלים, פעם יוסוף פעל, אבל הם חשמו את זה. לא יודע אם זה בעתיד או לא, אבל זה לא כל כך מיועד לגלישה באינטרנט. אם אתם צריכים גלישה באינטרנט, אז המכשיר הזה לא מתאים, כי זה לא, אין לזה עכבר או קיבורד, ולהתחיל לגלוש בשלב, זה אפילו יותר גרוע מלגלוש עם ה-Wii, גם אין לו דפדפן אמיתי. יש אתרים שתומכים, אבל אין לו באמת דפדפן. למרות שיש לו, טכנית יש לו יכולות. אבל אולי בעתיד מישהו יצפו לו דפדפן נורמלי, כרגע לא קיים. אבל יש יותר אינטרנט בזה. כל מקרה, נראה לכם את השלט ואחרי זה נפעיל אותו. זה השלט של הפלייון. עכשיו, אחד מהדברים שלאנשים יראו מוזר, שהכפתור הפאוז נמצא כאן למטה.
והפליי כאן למעלה. עכשיו הסטופ הזה כאן, שאתם רואים, הוא בעצם מפסיק את הניגון. אז זה די מעצבן. חוץ מזה יש לכם כל מה שצריך, זום אין, זום אאוט, להתקדם קדימה, שלק, קונפרם, אודיו, סאבטיטל. יש שם המון הגדרות, אתם יכולים, בסאבטיטל אתם יכולים להחליף שפות, אם יש שם את הקובץ המתאים. אתם יכולים לשחק בזמן, כמו שאתם משחקים במחשב של התרגום. כתוב יש כל מה שאני צריך מנגן מדיה, יש לזה. עכשיו, עוד דבר נוסף, אני אדליק את זה ואראה לכם. רגע. זה כאן HDMI. טוב, צריך להדליק את זה כדי לעבור לדבר. טוב, תביאו אבל לה את זה מהי. רגע, הנה. כאן אתם רואים, יש שם את הבראוזר. זה בעצם איפה שכל הקבצים שם נמצאים. כותב לי שהארד דיסק מחובר. ניכנס לזה, כרטיס עיקרון USB, ארד דיסק, DVD, זה דבר שקצת מעניין, כי מבחינת ה-DVD אתם יכולים לחבר לו DVD USB. אני לא ניסיתי, זה אמור לפעול, ואתם יכולים לראות ככה. עכשיו הכל הוא תומך בקבצים של DVD, בבלו-ריי הוא לא תומך, לא יודע אם אי פעם הוא יתמוך, אז אם אתם חפשים בלו-ריי, אז אל תקנו על זה. יש לכם כאן את הנטוורט, כרגע היא לא מחוברת. עכשיו, אם אתם רוצים מלכותי, אז צריך לקנות משהו כזה. אני לא יודע אם אחרים יפעלו. כאן זה מחובר USB. אם אתם קרובים מספיק, אתם יכולים לכבד את זה מקרוב. בעיקרון, אני אוציא את זה. זה מקם USB כזה, זה דגם רשמי של החברה, זה בתקן N. זה בא עם המעריך הזה כאן, כאילו USB. נחבר. אתם רואים, כתוב גם ב-USB יפה, מחובר, בלה בלה בלה. עכשיו, יש הגדרות, כמו שיש הגדרות בראוטר, גם מחשבים, וזה ככה מתחברים. כעיקרון הייתי צריך להתקין איזה תוכנה או שתיים כדי לחבר את המחשב מרחוק, אבל ברגע שמחברים אפשר לראות מהסטרימר למחשב ומהמחשב לסטרימר. בקבצים בקבצים לא יותר מדי כבדים, לא ה-definition כזה, זה פועל מעולה. בקבצים יותר גדולים זה לא כדאי, זה יכול לגמגם והכל, אבל אם אתם לא רוצים שיגמגם ויש שם ארדיסק, אז אתם יכולים להקליט אותו ישר לארדיסק. עכשיו, תערכו תמונה. אתם רואים, כאן יש לי כל תמונות. דרך אגב, זה תומך גם בעברית. רגע, אחר כך תשאר תפוך. לעומה, אבטר. עכשיו, השרת הזה, אני חיברתי אותו שה-HDMI מראה לי וידאו, הוא גם מעביר שם לטלוויזיה, אבל היא שומעה במערכת הזאת. כאילו אפשר לחבר את האודיו בנפרד ואת ה-HDMI בנפרד, למי שצריך את זה. עכשיו יש כאן כל מה שצריך, אתם יכולים לרוץ קדימה, מהר, זומים, אתה רואה שרגע זום. זה הכל, זה פועל חלק מאוד. פול מהר,
אני אוהב את הסטרימר הזה, בשוק יש כל המתחרים, אקסטרים, סטרימר פרו, פופורל ועוד כל המתחרים בכל רמות מחיר. אני לא יודע מה יותר טוב, אני אישית מרוצה מהרכישה הזאת, אני נהנה ממנו, וזה הביקורת שלי. להתראות.